תפילה. מה זה? מה קורה בזמן שאדם מדבר עם ריבונו של עולם? למה בכלל צריך תפילה? אם כל מה שעושה ריבונו של עולם בעולם לטובה הוא, אז למה צריך תפילה? פגשנו את הרב שמואל אליהו לשיחה על תפילה. מה זה? מה זה עושה בעולם? מה כוחה ומה פועלה? בואו נראה. כשהייתי קטן, זכיתי לגדול לצד סבתא שלי. אני אומר זכיתי כי היא התאלמנה בגיל צעיר, אבל אני זכיתי לנוק מסורת ממקור. וכשהייתי קטן, הייתי ישן עם סבתא שלי, והיא הייתה קמה מוקדם מאוד, עם אור ראשון, וכשהייתי ככה מרגיש שכבר סבתא לא במיטה, והאור מפלח, קרן האור מפלחת את החדר, הייתי פוקח עיניים, מה שאני זוכר את התמונה, ומה שנגלה לנגד עיניי כל בוקר, זה את סבתא שלי מול המזוזה, מדברת, אפילו לא ידעתי לקרוא לזה תפילה, מבחינתי זה לא תפילה, תפילה זה מסידור, ואפילו קצת ריחמתי עליה למען האמת, תמיד אמרתי לעצמי שאיזה מסכנה, היא לא כל כך בקיאה בקורא וכתוב, זה מה שהיא יכולה לעשות, תפילה מהראש, אבל אני מודה שקצת... קצת התבגרתי והתעדנתי, אני חושב, אפילו במחשבה, והבנתי שזה לא תפילה מהראש, שזאת הייתה תפילה מהלב. וההפך הוא הנכון. אני הוא זה שפותח כל בוקר את התפילה מהראש, ולא מהלב, כי ההוכחה הכי טובה לזה זה שבזמן התפילה אני עוד מתכנן את כל היום. אני אפילו כבר לא זוכר איפה, אני כל כך שורק את התפילה הכתובה בעל פה. וזה מוליד אצלי את השאלה, מוליד אצלי כמה שאלות שאני מקווה ש... נצליח לענות על כולן במפגש הקרוב, אבל בואו נתחיל מההתחלה. למה בכלל צריך תפילה? אם הקדוש ברוך הוא כל מה שהוא עושה לטובה, אז הכל לטובה, פשוט תחיו. למה צריך להתפלל על משהו שישתנה? למה צריך להתפלל על מישהו שיתרפא? אם הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יחולה, שיחולה. חשבתי שלך לא שואלת השאלות האלה. לא עסקה בכל מיני שעות פילוסופיות, למה צריך תפילה. היא הרגישה שהיא צריכה להתפלל. ואני רוצה לומר לך משהו, זה לא רק החלוקה בין הראש ללב. היא הרגישה של הקדוש ברוך הוא מולה. שהביתי השם נגדי תמיד. היא הרגישה שהיא מדברת עם אלוקים. ולפעמים גם שהוא מדבר אליה. וזה הרבה יותר מאשר הראש והלב. ובאמת, כל הדבר, אתה יודע מה? תפילה זה משהו עולמי. כל העמים בעולם מתפללים במשך אלפי שנים. זה לא יעזור, זאת אומרת, זה משהו טבעי לנו. אלוקים ברא לנו את כוח התפילה בתוכנו, ובכוונה. הוא לא רוצה שנהיה פסיבים, הוא רוצה שאנחנו נבטא את הרצון. זה כמו ביציאת מצרים, אלוקים לא רוצה אותם ממצרים, עד שהם לא צעקו, אנחנו רוצים לצאת ממצרים. אתם רוצים? עד שלא צעקו על השם, זה לא קרה. למה? כי אם זה היה קורה בלי שהם צועקים, היו יוצאים למדבר, חסר דגים וקישואים וחצילים, חוזרו למצרים. זה באמת מה שהם אמרו. אמרו ולא חזרו. כי לפניך הייתה צעקה. היה להם איזה צעקה, רוצים לצאת. אז כל מהות התפילה היא למעשה מה? היא איזה... רגש פנימי שמתעורר אצלנו? שאתה רוצה, אתה שותף לרצון האלוקי. אלוקים רוצה להוציא אותך ממצרים, אבל כל עוד אתה לא שותף, אם אתה לא שותף לרצון האלוקי, אתה עסק את תפוחי האדמה. אז כשאנחנו אומרים שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה, זה יהיה לטובה רק אחרי שנתפלל, או גם בהיעדר תפילה זה יהיה לטובה? כשתתפלל. אלוקים אומר, אני רוצה שתהיה לך גאולה. תרצה גם אתה, יהיה. כמה להתפלל? עד שאני נענה?
ואם אני לא נענה, נשמעה תפילתי? אדם לא צריך להיות, לפעמים אדם רוצה משהו וזה לא רוצה להשם. לא, אתה לא תמיד יודע מה השם רוצה. אני רוצה א', ולא רואה שזה לא טוב לי. אז זה לא, גם צריך ענווה בתפילה. לא בהכרח שכל מה שאתה רוצה זה נכון או נכון עכשיו. אבל אנחנו יודעים, יודעים שהוא רוצה שנעלה לארץ. כל דברי הנביאים אליהם מזה. המתפלים לעלות לארץ, תקע בשופר גדול אחרתנו, זה הפסוק. כן. ביום הוא יתקע בשופר גדול ובאו עובדים, נכון? כתוב. ויש הוא אומר, זה יהיה. אז אנחנו אומרים, ריבונו שם, מה שאתה רוצה שיהיה, גם אני רוצה שיהיה. כי יש פה שיתוף רצונות, זה קורה. אותו דבר לכל השיבה שופטנו כבר ראשונה, זה פסוק. השיבה שופטייך כבר ראשונה ויצאך כבר תחילה, זה פסוק בישעיהו. מריבונו שלם, מה שאתה רוצה גם אנחנו נורא רוצים, אז זה מתחיל לקרות. כל דבר מתחיל מרצון. ועד כמה בן אדם יכול להתפלל? לכל דבר אפשר להתפלל, נשאל את זה ככה? ברור. זאת אומרת, אנחנו רוצים להתפלל, אני... יש לי, לא יודע מה, רצונות למשהו ספציפי, לרכב הונדה סיביק מודל 2000 ולא יודע מה. להתפלל על זה? כן. ברור. אדם מתפלל שהוא נוסע בדרך. הרי המשנה מסכת ברכות מלאה מזה. אדם נכנס לעיר, מתפלל. יוצא מהעיר, מתפלל. בחיים האמיתיים, כל דבר שאתה עושה, אתה עושה את הצילום הזה, אתה מתפלל שיצליח. כל דבר שאתה עושה בחיים אתה מתפלל. תלווה יתפלל לאדם כל היום כולו. זאת אומרת, כל החיים חובר לקדוש ברוך הוא. מה קורה בתפילה? כאילו, ברגע שהאדם מתפלל, מה קורה למעלה? ומאיפה נולד בכלל לנושא הזה של מניין? כאילו, אם זה תפילתו האישית שלו, שיתפלל אישית, כאילו, למה אני צריך איתי עוד 9 אנשים? יש שתי שאלות שהן קשורות. קודם כל, מה התפילה עושה? ושוב, גלשת לכיוון הפילוסופי. לא עושה. אני גדלתי בבית של הרב אליהו, ראיתי איך הוא מברך וזה קורה. איך זה עובד? ואם זה לא היה קורה, זה היה מקטין אצלך אמונה? היו גם דברים שבירך ולא קרה. זה, גם את זה וגם את זה. אלוקים לא חייב לך, אבל ראיתי איך תרם יקראו ואני עיני עוד המדברים ואני אשמע. לא פעם ולא מאות פעם. אז אלוקים רוצה. איך אמר בלעם? כי טוב בעיני השם, לברך את ישראל. תודה, אני אספר לך משהו אישי. רק אני ואתה שומעים. לפעמים באים לאנשים לבקש ברכות, ואני... תחשוב עליי. הם באים, חושבים שאני זרב משהו. ואני שואל את עצמי, איפה יש לי את החוצפה לברך? זה הרבה אנשים, לפעמים הרבה אנשים, אתה אומר לי, אחד אולי יש לי זכות, אבל יש פה 100 אנשים. ואני מתחזק מדבר אחד. אני יודע שהשם אוהב שמברכים את עם ישראל. טוב בעיני השם לברך את ישראל. השם אוהב את זה? אז אני אומר, ריבונו שלם, אתה אוהב את זה, אז אני יכול לברך. אז אני לא יודע כמה ברכות שלי שוות, אבל... השם רוצה. ואם השם רוצה, אז אתה יכול לבקש, וזה בסדר. אני חושב שהוא גם שמח, אתה יודע? נראה לי שהוא שמח שאנחנו מברכים אחד את השם. לא רק הרבנים, שכל אחד. זה לפעמים אני עומד באיזשהו... קהל עם אנשים, אני אומר להם, אתם רוצים ברכה? אמר לי, כן, בטח. ברכו אחד השני. בדיוק, ברכו אחד השני. אם כל לקחת ברכה, תן ברכה, אחי. אגב, אני לא בא בסלים, גם אני לא בא בסלים, מותק, זה בסדר. תברך. מה, כמו הסבתא שלך, אתה יודע מה? אני ואתה יודעים עכשיו, כשהתבגרנו קצת, שהברכות של סבתא שלך והתפילות שלה, זה הכי מתוק שיהיה בעיני השם. אז אולי התפילה הכתובה, הסידור, שבו כולנו מחזיקים. אולי התפילה הכתובה קיבעה אותנו. יכול להיות שהגיעה העת לבוא ולהגיד, תודה רבה לאנשי הכנסת הגדולה, חבר'ה, קדימה, לשחרר את הלבבות, אין יותר תפילה כתובה. אני מוצא את עצמי, בכנות אני אומר, הנה אמרנו, רק אתה שומע, אז רק לך אני אומר, אני מוצא את עצמי לא פעם בתפילת שחרית, 18, שיא התפילה, תוך כדי כבר הברכות בעל פה אני אומר אותם, אני אומר, שורק אותם מהבר מצווה, אני כבר מתכנן את היום בכלל במקביל. אני חושב שיש לך עצה, אתה יודע מה? העצה, אני מחיה אותי. זה כתוב בהלכה, בטח ברוב הסידורים זה מופיע, שלפני תפילת 18 אדם צריך לראות את עצמו כאילו בבית המקדש, בירושלים. עומד מול... בדיוק.
תנסה לראות את עצמך, שאתה בעיני רוחך נמצא בירושלים, בבית המקדש, בקודש הקודשים, ואתה בשכינה מולך, ואתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, תראה חביבי, לא יהיה לך שנייה אחת שאתה מסיח את הדעת. אתה צריך לפני התפילה. כאילו שחסידים ראשונים היו שעה קודם תפילה, נכנסים. מוכנה, כן. תבוא, לא יודע מה, שעה קלה לפני התפילה, תכוון דעתך, אתה כל התפילה תהיה מכוון. אתה יודע, אבל אפילו הפתיח, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, כבר על ההתחלה, אני לא מאמין שזה יצא מאליו, אפילו אני מבקש מהשם, שייתן לי את הכוח להתפלל, כאילו עד כמה חצוף אתה יכול להיות, מאלה תבוא תתפלל תבקש, אבל אתה מבקש גם ממני את הכוח, שיהיה לך את הכוח להתפלל. אבל תשמע, זה אבא, אחי, זה אבא, זה לא מישהו זר, אתה לא מבקש מאיזה מישהו זר טובה, אבא שלך, הוא רוצה שתבקש, הוא רוצה שתבקש. ומה עשו לפני התפילה הכתובה? סליחה, רצית לספר משהו. סיפור, זה פחה סיפור, פעם הייתי מדריך בישיבה, בציורותי, והיה איזה ילד שככה השתולל וקיבל עונש. באתי לבקש בשבילו מהמנהל, ויתור על העונש. אמר, אין בעיה, שוב לי לבקש. לא שאתה תבקש. אם הוא יבקש ויבין, אני אבטר לו בשמחה. אני מת שיבקש. למה שיבקש? אז זה קצת סותר את הברכות. למה? כי אמרנו לפני כמה רגעים שאנחנו שמחים שמגיעים עמך ישראל, מבקשים ממך ברכה. יכול לבוא ריבונו שלם כביכול ולהגיד, אתה מברך אותם? שהם יתפללו על עצמם, מה הם מבקשים ממך? הם מבקשים ממני. הם מבקשים ממנו. רק איך יכנו אליו? באים אליי שאני אבקש ממנו. הם באמת רוצים אותו, לא, אני רק צינור כזה. ברור שהם פונים אליו. מה השאלה? והשם אומר, או, הם פונים אליי, תן להם כיף הכפליים. אלוקים רוצה את הקשר הזה איתנו. אז זהו, אז אתה מדבר על הקשר האישי, אבל התפילה היא מאוד כללית. שיבת העמים, בניין ירושלים, שים שלום. איפה אני? איפה עודד? אני רוצה לדבר על הבן שלי, על אשתי, על הבית שלי. עודד, יקירי. עודד, תקשיב. אתה זה עם ישראל. מה זה אתה, אני רוצה לבקש? תבקש על כל דימונה. תבקש על כל הדרום. גם על צפת אתה יכול לבקש. אחר כך בסוף תבקש גם על אשתך והילדים שלך. שמעתי פעם על הבבא סאלי, סיפר לי אחד מבני ביתו, שהוא אחרי כל תפילה, היה עומד כמו סבתא שלך מול המזוזה, ומבקש על הדברים האישיים שלו. מבקש מה שהוא צריך באופן אישי. ואין בזה קטנות. זה לא חלילה מה אהבה. אני מצוין. יש בזה אהבה. פתח את הלב. בטח, אלוקים אוהב אותך, רוצה אותך. שמח, מחייך עליך, מאיר לך פנים. וגם אתה איתו ככה. וזה בסדר גמור. התפילה הזו, התפילה צריכה להיות אגואיסטית, אני מבקש, אני תודה מה, אספר לך סיפור. כשהייתי ילד, שאלתי את אבא שלי, ליל הסדר, ארבע קושיות חמישית. מה זה השנה הבאה בערד ישראל בדחורים? ואיפה אנחנו היום עכשיו? אנחנו בירושלים, כאילו מה? מה זה הדבר הזה? מה זה השנה הבאה בערד ישראל בדחורים? ואבא, כמו אבא, מסתכל אליי, ואומר לי, מה, אתה חי לבד? כאילו, מה אבא? אומר לי, כל עם ישראל נמצא בארץ ישראל? חצי פה, חצי שם. אנחנו לוקחים על כל העם. אתה יודע, זו תשובה שכבר למעלה מ-60 שנה, 50 שנה, אני עוד זוכר אותה. אמיתית. מה זה תפילה? אתה מבקש על עם ישראל. אתה לא, רבונו של עולם, הוא רוצה את טובת כולנו. כמו ש... תבין, אני אבוא כמה, ואני אבקש לעצמי, הוא אבקש לעצמי. למה? כולנו מבקשים לאחד לכולם. זה תפילה. אחר כך, אחר כך יש לך משהו אישי? יש לך אלוקיי, בלשון יחיד. הכל בלשון רבים, לכן אנחנו מתפלים ביחד. כדי שהלב שלי יהיה על כולם, ואני לא יהיה רק... יש נקודה ספציפית בתפילה שבה אפשר להוסיף את הברכות ואת הבקשות האישיות? בכל ברכה. בית האחרונה לאדם דעת, אתה יכול לבקש גם על ראש הממשלה, וגם על שר הביטחון, וגם על כל עם ישראל שקשקו לשיפה לנו דעת, וגם עליך. ובתשובה אתה יכול להוסיף, ובסליחה אתה יכול להוסיף, וברפואה אתה יכול להוסיף, וכל ברכה אתה יכול להוסיף. איפה הנקודה שבה
פרקטית אפשר להוסיף ברכות אישיות? ממש, לפני החתימה. לפני ברוך אתה השם, שומע תפילה? לא, לפני כי אתה שומע תפילת כל פה, אתה מוסיף. לפני רופא חולה, אתה מוסיף. לקראת סוף הברכה, אתה מוסיף ברכה אישית על תשובה, על רפואה, על פרנסה, מה שאתה רוצה. מה עשו לפני שהייתה תפילה כתובה? הייתה תפילה מהלב, אבל תשמע, זה בכלל לא פשוט מה שאתה אומר. אנחנו קצת שוכחים שמשך 1900 שנה היינו בגלות, והגמרא אומרת שכל תקופת הגלות הייתה איזה חומת ברזל בין ישראל לאביהם שבשמיים. וואו. ואנשים המתפעלים היום מרגישים יבש, קיר. היו צריכים סידור, כי זה לא זרם כמו שאתה מתאר. זאת אומרת, שמה, אנשי הכנסת הגדולה שהצוו את ה... פחות או יותר את הנוסח שהיום אנחנו מתפללים, זה בגלל שמה, שהעם הרגיש שזה לא נענה? בגלל ש... איך בוחנים גם, מה נענה, מה לא נענה? לא שלא נענה, זה הרגיש שזה חסום, שזה כבר לא זורם, זה לא מתפרץ, זה לא כמה אני מתגבר וכן הרף ולא פוסק, זה לא... אז צריך להכניס את זה בתוך תבניות. אבל גם בתוך התבניות אנחנו צריכים שזה יהיה חי, ואפשר. אם אדם... מקדיש ממש, לא רק שעה לפני התפילה, אלא לפני כל ברכה, הוא לרגע חושב, אני באמת רוצה דעת? בטח. אני רוצה שהמנהיגים שלנו יהיה להם דעת, שהמפקדים בצבא יהיה דעת, שלראש העיר שלו יהיה דעת. אני רוצה, אז כבר... צריך להגיד את זה או מספיק לכוון אפילו? מספיק שאתה עוצר קצת זמן, לפני כל ברכה, קצת זמן, אתה חושב למה שאתה הולך לומר, הברכה תהיה אחרת לגמרי. אתה תראה שהתפילה שלך הכי מכוונת. בא אליי איזה מישהו, קרחת, עגילים, כל הסממנים. כל החבילה. כל החבילה. אמרו לי, הרב, אני צריך תפילה על אבא שלי חולה, בת חולים וזה. מה? אמרו לי, תשמע, ספק אני לא, מסופק הוא בכלל חי, כאילו עזבתי אותו, שהוא היה, באתי לקבר צדיקים, תתפלל בשבילו. אתה מסתכל באדם, הכי מתוק שבעולם. אני אומר לו, אחי, אין בעיה. סבא שלך, תתפלל אתה. אמר לי, מה? אני... לא בירכת אותו? לא. אתה תתפלל אתה. אמר לי, מה? אני לא יודע להתפלל, לא... עכשיו אני אכתוב לך. לקחתי נייר, כתבתי לו, שתי שורות וחצי. כאילו, תפילה, קראתי לו. אמר לי, מה? תקרא, אמרתי לו. התחיל לקרוא, התחיל לבכות. זה לא הרבה יותר טוב משלי. אמר, אתה עושים את זה בכיס, כל פעם שאתה מרגיש, תוציא, תוסיף. מה כתבת לו? מה כתבתי לו? מה שאתה יכול לכתוב לבד. יהי רצון לפניך, תרפא. מה גרם לו לבכות? פעם ראשונה בחיים הוא התפלל, פעם ראשונה הוא מדבר עם הקדוש. שהוא לא תלה את זה באחרים, הוא פתח את הפה. הוא פתח את הפה. אני זוכר, אחרי כמה חודשים פגשתי אותו ברשב"י, הוא בא אליי, אמר לי, הרב, אתה לא מאמין, נס, מה? אמר לי, אתה יודע מה, עזבתי את אבא שלי ככה, חזרתי, קם על הרגליים. וואו. הוא מספר לי, שאלתי אותה מתי הוא קם על הרגליים, בדיוק בשעה שהתפללתי. אז הוא אומר לי, הרב, מצג לך תודה רבה. אמרתי לו, אחי, לי, טעית. אני לא התפללתי, אתה התפללת. כי, אתה יודע מה? אנחנו לפעמים חושבים שתפילה היא שייכת לדתיים, בכלל לא. אבא שהיה רגיל לברך אלפים. לפעמים הוא אומר לבן אדם, אני לא אברך אתכם. אתה תלך תתפלל. את תלכי תעשי כך. היה מחנך את האנשים לפתוח את ה... את הלב בעצמם. כן, לא לתלות על אחרים. בדיוק. כל אחד יכול לפתוח את הלב, את הפה. אולי אפילו זה עדיף. הוא היה לפעמים עומד בכנסים, זאת אומרת, כל אחד יתפלל בעצמו, אני אברך את כולכם אחר כך. או בפתיחת היכל, אנשים היו, לא פתח את היכל, כולם זורקים לו שמות, תברך. כל אחד יברך, ואני אברך אתכם, יחד אתכם. להרגיל את הבן אדם, קרוב השם לכל קורה, לכל אשר יקראו באמת. כן. אני חושב שזה הדבר הכי עוצמתי, שאתה, אתה יודע מה כתוב בהלכה האמת. יש סיפור בגמרה, על ברכת הגומל. אדם היה חולה, התרפם ואיך הגומל. מה מספרת שפעם אחת היה איזה מישהו חלה, באו חברים שאמרו לו, יאו, קמת, תודה לך השם שקמת, שאתה חי פה ואתה לא... הוא אומר, או, יצאנו ידי חובת ברכת הגומל.
לפעמים הברכה הספונטנית, ברור, אנחנו מתחילה מטבע של החכמים, אבל כשהייתי בצבא, אני זוכר, אז הייתי מברך. היינו באוהל חבר'ה חילונים. אמרו לי, הרב, מה אתה... לא הייתי רב, מה אתה מברך? אמרתי, אתה אוכל? תגיד תודה. תגיד בשפה שלך, אחי. כן. תגיד מה שאתה רוצה. כי אני מקבל, אתה אומר לי תודה רבה? תגיד לו, ריבונו של עולם, תודה. לקחו את ה... אני זוכר את החבר'ה, לקחו את זה. כל אחד ימציא לו ברכה לקדוש ברוך הוא. בסוף אמרו לי, הרב, תגיד את ה... יש לה, אני כבר לא הרב. תגיד את ה... את הנוסח. היה נהנה עם הנוסח, לזרוע עם הנוסח, אבל ברור שכתחילה הדבר הזה, הדבר שיוצא מהנשמה, שזה אתה, שאתה לא מדקלם, זה העיקר. כן. שימו לב אל הנשמה. לגמרי. אני לא אעיד על אחרים, אני אעיד עליי. לאורך השנה, פה אני נופל, פה אני מצליח להקפיד בתפילה כזאת, פה באחרת, ואז אתה מגיע לכיפור, ואתה רואה את כל עמך ישראל, ואני מודה שלי לפעמים, ביני לבין עצמי אפילו, יש איזה רשרוש בלב שאומר, על מי אני עובד? הייתה לי שנה שלמה להשקיע, עכשיו אני אבוא בדקה האחרונה, אנסה להרשים את מי. כמה זה עובד? זה לא חיצוני, אחי. זה לא אתה מרשים מישהו. אתה לא איזה פקיד בבנק מול פקיד, אבל גם מול ראש העיר. מול אבא שלך. שרוצה אותך, שאוהב אותך אהבת עולם. לא, אהבת עולם. ורוצה לפתוח לך את השערים, הוא רוצה שתבוא, הוא רק מחכה לך, יותר ממה שאתה רוצה, הוא רוצה. יש לי, אתה יודע מה, הסיפורים, יש לי זה גם הסיפור. סיפר לי פה, מישהו גר בצפת, בחור מתוק, אני כל פעם שאני רואה אותו, אני רואה אור. הוא אומר לי, ספר לי על עצמו, הוא אומר לי, אני גדלתי בבית, בקיבוץ הכי חילוני שיש בעולם, חינכו אותי שאין כלום וכו'. והגעתי לצבא, פגשתי חבר דתי, הייתי תמיד פעלי, אמרתי, עבדו עליהם. ופעם, גרתי בקיבוץ בצפון, ופעם קיבלתי אפטר. הגעתי, טרמפים, הגעתי לתל אביב, אני עומד באיזה צומת, אף אחד לא עוצר, כולם עפים לי אליה. ומרוב יורש אמרתי, אולי נתפלל. סתם, ככה פתאום, בן אדם גדל בקיבוץ מרוב... אבל הוא ראה את החבר'ה בזה, מתפעלי, אמר, אף אחד לא רואה, מקסימום מה יכול לקרות. אומר, פעם אחרונה בחיים, פתחתי את הפה לתפילה. ואמרתי, ריבונו של עולם, אני מת להגיע הביתה, תארגן לי איזה טרמפ. אומר, גמרתי את המילה טרמפ, עוצר לידי איזה ביואיק, כן, הייתי בשוק. אמרתי, מה? אלוקים שמע? אני שואל אותו, לאן? לקיבוץ זה וזה, הקיבוץ שלי. וואו. כאילו לא טרמפ לחיפה ומחיפה לצומת ומהצומת, עד לקיבוץ. נכנסתי לאוטו, הייתי מת מהעייפות, לא יכולתי להירדם. אמרתי, מה אלוקים שמע לי? יואו, אז זה רציני. ולקח לי עוד איזה 5 שנים אחר כך שחזרתי בתשובה. אבל זה לא מסוכן לצייר ככה את ריבונו של עולם כמישהו שאתה... הוא עובד אצלנו למעשה, אנחנו אחי, מבקשים, הוא מבצע. לא יבצע, אז אני אולי לא יאמין בו כבר. עזוב רק את הפילוסופיה. בן אדם מספר לך סיפור. מה? זה ככה עבד. הוא אמר לי פעם, היום זה לא עובד ככה. אבל אז זה עבד. היום פעם כן, פעם לא. היום כבר במקום הרבה יותר שלם, גם להבין את המורכבות. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה הקדוש ברוך הוא אמר? וואלה, הבן שלי פעם ראשונה מבקש. בפתח, כן. יפתח לו פתח. לגמרי. אז נאחל לכל עם ישראל שהקדוש ברוך הוא יפתח להם פתח תמיד ובפרט בימים הקרובים. אמן.